משה פדלון ממשיך לכהונה נוספת עם 57%, יריב פישר עם 43%. ברמת השרון, אחרי שראש העיר לשעבר רבי גרובר פרש, ראש העיר לשעבר יצחק רוכברגר חוזר ככל הנראה לתפקיד ראש העיר עם 45%, גיא קלנר עם 23%, גאל שורש עם 19%, קרן מקסימוב ברנדס עם 13% בלבד. ברעננה, ראש העיר המכהן חיים ברוידה ימשיך ככל הנראה לקדנציה נוספת עם 45%, אברהם יוסף עם 12%, ענבר הוכברג עם 18% וניר קריסטל עם 25%. וזוהי תמונת המצב בהוד השרון. ראש העיר המכהן אמיר כוכבי ממשיך לכהונה נוספת עם 56%, נדב דואני עם 18% וערן פרלמן עם 26%. ובכפר סבא, ראש העיר המכהן רפי סער מנצח עם 56%, אדר לוי עם 32% ואוסנת ספורטה עם 12% בלבד. ובחדרה, ניר בן חיים עומד על גבול הסיבוב השני עם 40% בדיוק. אחריו, יניב דרי עם 31%, טל אליהו עם 29%, קרב מאוד מאוד צמוד בחדרה. ובראש העין, חנוך עוז עם 14%, סיגל שיימן עם 11%, ישי אדוארד עם 16%, נתנאל אחרק עם 8% בלבד, ורס סגי, שמייצג את השכונות החדשות, עם 39%, יתר המתמודדים במרוץ עם 12%, קרב מאוד מאוד מסקרן בראש העין. הרצליה, ראש העיר המכהן משה פדלון ממשיך לכהונה נוספת עם 57%, יריב פישר עם 43%. ברמת השרון, אחרי שראש העיר לשעבר רבי גרובר פרש, ראש העיר לשעבר יצחק רוכברגר חוזר ככל הנראה לתפקיד ראש העיר עם 45%, גיא קלנר עם 23%, גאל שורש עם 19%, קרן מקסימוב ברנדס עם 13% בלבד. ברעננה, ראש העיר המכהן חיים ברוידה ימשיך ככל הנראה לקדנציה נוספת עם 45%, אברהם יוסף עם 12%, ענבר הוכברג עם 18% וניר קריסטל עם 25%. וזוהי תמונת המצב בהוד השרון. ראש העיר המכהן אמיר כוכבי ממשיך לכהונה נוספת עם 56%, נדב דואני עם 18% וערן פרלמן עם 26%. ובכפר סבא, ראש העיר המכהן רפי סער מנצח עם 56%, אדר לוי עם 32% ואוסנת ספורטה עם 12% בלבד. ובחדרה, ניר בן חיים עומד על גבול הסיבוב השני עם 40% בדיוק. אחריו, יניב דרי עם 31%, טל אליהו עם 29%, קרב מאוד מאוד צמוד בחדרה. ובראש העין, חנוך עוז עם 14%, סיגל שיימן עם 11%, ישי אדוארד עם 16%, נתנאל אחרק עם 8% בלבד, ורס סגי, שמייצג את השכונות החדשות, עם 39%, יתר המתמודדים במרוץ עם 12%, קרב מאוד מאוד מסקרן בראש העין.